שלום. שלום. כן, אפשר לעזור? אני פה לטסט. אז אחר כל אני רואה שהאוטו די שמור. הוא עובר טיפולים בזמן, הכל בזמן, בדיקות כמו שצריך. אבל מה איתך? מה איתי? גם אנחנו צריכים להעביר את הגוף שלנו טסט פעם בשנה, לא? כדי לוודא שהכל בסדר. במלרם איכילוב כבר ביקרת? מלרם איכילוב? זה המקום לעבור שם טסט לגוף שלנו, תדעי לך. אני אומר לך באחריות, גם אני עושה את זה כמעט כל שנה. תקשיבי רגע, אני רושם לך במיידי הפניה לאיכילוב. תגיעי לשם, תעשי את הבדיקות, ותאמין לי שאת תסיימי עוד הרבה לפני שאנחנו נגמור את הטסט. זה בשבילך. תודה. שיהיה בהצלחה. תודה רבה. רק מפתחות של האוטו. מלרם, מרכז לרפואה מונעת, מקום ייחודי בארץ וגם בעולם, שבו אנחנו מתכווננים לא לאוכלוסיית החולים, אלא לאוכלוסייה של הבריאים, שזה מרבית האוכלוסייה. אנשים מרגישים בסי יכולתם, צריכים לבוא על מנת שנוכל לגלות מחלות בשלב מוקדם, ויתרה מכך למנוע את המחלות. קודם כל אנחנו עושים איזה רישום שאלון, נסות לחזות איזה גורמי סיכון אפשריים שאנשים לא מודעים למשל. של סיפור משפחתי של סרטן זה מאוד מאוד חשוב. יום בדיקות כזה אפשר לסיים אותו תוך מספר שעות. כל הרופאים, כל בדיקות הדם, כמעט כל אמצעי הדמיה, one stop shop, הכל נמצא פה. לב וסרטן זה הגורמים שאחרים למרבית התמותה שאפשר לטפל בה ולמנוע את המחלות. בסקר סרטן שהוא הצעיר יותר והחדש יותר, היו עד עכשיו 15,000 אנשים, ו8-9% מצאנו משהו. בכ3% מצאנו ממש סרטן. באחרים הצלחנו גם כן לנסות לגלות את המחלה, והטיפול והאוטקאם היה הרבה יותר טוב. גם מבחינת לב אנחנו מנסים לחדש. אם מישהו נמצא בסיכון מאוד גבוה, לשלוח אותו לסיטי לב, מישהו שעוד יותר לשלוח אותו ישר למבחן מאמץ, בעקבות המבחן מאמץ, נראה גם על ידי קרדיולוג, מעט לחזות מה הסיכון שלו לפתח מחלות לב. חשוב מאוד לגלות את המחלה בשלב מוקדם, בטח למנוע אותה, אין לזה תחליף, זה הרבה הרבה יותר טוב והרבה יותר בטוח מכל דבר אחר. זאת לא גזירת גורל, אנחנו יכולים לעזור לכם לגלות את המחלה ולמנוע אותה, ולא רק להאריך את החיים שלכם, אלא גם לשפר את איכות החיים שלכם.